יופי. תרגיל נוסף, תרגיל קלאסי על הרצפה. ברכיים כפופות, ידיים מאחורה, תומכות, ואני עולה עד ניתוק שכמות. זהו. מעבר לזה, בטן כבר לא עיקרית, אלא מותן כסל משתתף מאוד חזק, ולכן אם אני רוצה לעבוד רק על הבטן, זה מה שאני אעשה. בתרגיל הזה כמובן שאפשר לשלב אלכסונים, אלכסונים יכולים להיות ככה, אחת לאותו צד, או לסירוגין, אחת, שתיים, אחת, בסדר? דבר נוסף, בבטן, בטן תחתונה, בטן תחתונה, יש כמה דגשים שכדאי מאוד לשים לב אליהם, זה שלא יהיה לחץ גדול מדי על הגב, על הגב התחתון. לכן, בבטן תחתונה, בעצם מה שקורה, כל הבטן עובדת, אבל הדגש הוא על הסיבים התחתונים של הבטן. אני מרים ברכיים. עכשיו, הדרגת קושי נקבעת על פי אישור הרגליים ועל פי מרחק הרגליים מהגוף. זה בעצם יהיה מקסימום כוח. זה יהיה הכי קל. נכון? ככה. ככה הכי קל, ככה הכי קשה. אני מחפש את האמצע שלי, ואז פשוט אני עושה סריות של אופניים, למשל, אוקיי? למעלה למטה, מספריים, מספריים הצידה, מצוין. דבר נוסף, אם יש לחץ בגב, ראשית, אולי כדאי להוריד קצת את הדרגת קושי, לקרב את הברכיים אליי, ודבר נוסף, אפשר לשים כפות הידיים מתחת לישבן, על מנת להעלות את מרכז הכובד, ואז יש פחות לחץ על הגב, אוקיי? יותר נוח, הרבה פחות קשה. זה בטן, בטן תחתונה, בסדר? זה